היום הפגינו מנהיגים במגזר הערבי, לא רחוק מגבול רצועת עזה, כאות הזדהות עם תושבי הרצועה. אנחנו עם אחד מהם, דוקטור חבר הכנסת ג'מאל זחאלקה, יושב ראש סיעת בל"ד. שלום. שלום לך. נתחיל מהסוף. אתם מבינים איך ההפגנות האלה נתפסות בציבוריות הישראלית היהודית? אנחנו מבינים, יש שטיפת מוח גדולה מאוד בציבור הישראלי, ואנחנו רואים מולנו מה שקורה בעזה, אסון הומניטרי. המלחמה לא נפסקה, שנה עברה, והמצב בעזה רק מתדרדר, גם מצב הבריאות, גם מצב התעסוקה, גם המצב של התשתיות. אין שיקום של ההרס שהיה במלחמה, ואני חושב שחובתו של מוסרית של כל אדם, לא רק והפוליטית, לא רק ערבי, גם יהודי וגם אנגלי וגם אחר, להפגין. והיו באמת יהודים והיו גם אנשים מחוץ לארץ בהפגנה הזאת. דרך אגב, זאת לא הייתה הפגנה של מנהיגים ערבים, אלא של ציבור ערבי. יותר מ1,000 אנשים השתתפו בהפגנה. שמע, אבל לפי החוק הישראלי, הנייה וחמאס הם עבריינים, הם פושעים, הם רוצחים, מה שאתה טרוריסטים. שטלב אלסאנע, חבר כנסת בפרלמנט הישראלי, מאפשר להשתמש בנייד שלו כדי להשמיע את הנייה, זה דבר שבשום מדינה דמוקרטית לא מקבלים חוץ מישראל. בחייך, הוא... לא בחייך. אני אומר לך, זה קודם כל הוא חבר כנסת, נכון. יש לו את הזכות להיפגש עם אנשים ולעשות בפעילות פוליטית. זה כי הוא מנצל את חסינותו, אבל הוא היה אזרח מן השורה. גם אזרח מן השורה, גם אזרח מן השורה, הוא לא נעשה שום עבר. אזרח מן השורה, לו היה פוגש. אני עכשיו לא רוצה, אני לא משפטן, לא רוצה להתווכח בעניין המשפטי, אבל יש נעדרת כאן בגדול מה שקרוי הכוונה הפלילית. מדובר באירוע פוליטי, בדברים פוליטיים שנאמרו, וראוי שיאמרו, וראוי גם שהציבור הישראלי יקרא את עמדתו של הנייה. היום בוויינט או באתרים אחרים ראית את כל דבריו של הנייה, ואנשים יודעים מה עמדתיו. עוד רגע, דוקטור זחאלקה, אתה נשים רגע בצד את העניין המשפטי. הוא מנהיג של ארגון שדוגל בשימוש בטרור כדי להשמיד את מדינת ישראל. ואתם נמצאים בהפגנה ונותנים לו במה. אתה לא מבין את האופן שבו זה נתפס כאן? תראה, הרבה דברים שאנחנו עושים ואומרים, מכעיסים את הציבור הישראלי. אנחנו מממשים את זכות המחאה שלנו. עכשיו, זה שאני אדבר בהפגנה זה דבר טוב. אני חושב שחשוב שישמעו דבריו. עיתונאים ישראלים רוצים לראיין את הנייה או אחרים. זה דבר מקובל שהדברים יישמעו. אנחנו באנו לשם כדי להשמיע כל זעקה, כדי להפסיק את המצור על עזה. זה בלתי אפשרי. אין לזה אח ורע בעולם. אני לא חושב שהמצב בעזה מתדרדר מבחינה הומניטרית, אבל זאת לא... אתה רוצה דוגמאות? אני אתן לך. לא, אני אביא לך דוגמאות אחרות. אני צריך לקרוא מה שכותב האום. מי מאמין לאום בחייך? האום זה הרי שליח רק תאמין לגנרלים הישראלים. למה לי להאמין לגנרלים הישראלים? אני בעצמי הייתי 3 שנים בשדרות, וראיתי כמה קסאמים, האדון הנייה וחבריו העיפו על שדרות, כשישראל בכלל לא עשתה שום מבצע ושום דבר, אבל זה לא הנקודה. הנקודה היא, השאלה, זאת ההגדרה של החמאס במדינת ישראל. אתם חברי כנסת בפרלמנט הישראלי, אתם אומרים אנחנו מצפצפים. לכן אהרונוביץ' היום באמת רוצה להעמיד אתכם לדין, אני חושב שזה טעות להעמיד אתכם לדין, אבל אתה מבין את ההיגיון שבזה, לא? אהרונוביץ' רוצה לתפוס כותרת, אין שום עבירה על החוק כאן, וזה יוכח אבל גם אתם לא מסתייגים מהכותרות שההפגנה הזאת תפסה, נגיד. זאת אומרת, אתם פוליטיקאי והוא פוליטיקאי. אנחנו רוצים להעלות את עניין המצור על עזה, על סדר היום. אני אמרתי דבר, סליחה, מה שקורה פה, שהייתה המבצע הזה, נהרגו 1,400 פלסטינים, ובוצעו פשעי מלחמה על פי דוח גולדסטון, ואף אחד לא שילם על זה. אני שואל את השאלה, באמת, איך אפשר למנוע את המלחמה הבאה? איך אפשר להציל חיי אנשים? ואם לא תהיה כאן איזושהי מערכה נגד השיטה הזאת של מלחמות שגעון, מלחמות שנגד אזרחים, אני חושב שהמצב רק ידרדר. אתם לא מפגינים נגד ממשלת מצרים. היא עוצרת את ההספקה, היא לא מעבירה לכם. היא יכולה לעזור, היא יכולה לפתור את המצוקה ההומניטרית הנוראית הזאת. אני תומך בהפגנות האופוזיציה במצרים נגד ממשלת מצרים. אבל הוא לא משתתף בזה, ברור. אנחנו לא במצרים, אנחנו הייתם במצרים, הייתם משתתף בהפגנות שם. אם הייתם במצרים, הייתם משתתף בהפגנות שם. אבל אני אומר שצריך לקבוע עיקרון. זה נאמר מישל פוקו אמר, אסור לתת לפוליטיקה להשאיר מאחוריה שובל של אומללות וסבל. זה המטרה שלנו. ויש סבל גדול מאוד בעזה, וכל אדם בעל מצפון
הוא צריך להיות אטום לגמרי כדי להיות חירש על הזעקות מעזה. אחרי 8,000 קסאמים זה לא ככה בדיוק, אבל... ואחרי 1,400 הרוגים, 400 ילדים. מה לעשות? איך אפשר לתרץ את זה? איך אפשר לתרץ את זה? כשאהוד ברק שומע מוזיקה קלאסית והורג ילדים? שמעתי, הוא רוצח ילדים, נכון? זה מה שאתה אמרת, זה חוצפה. לא, החוצפה היא ההרג. אוקיי, שלום. ההרג. אוקיי, תודה רבה. אל תגיד חוצפה בבקשה. זה חוצפה להגיד... אתה אל תגיד חוצפה. אני אגיד מה שאני רוצה. תנצור את לשונך. אני לא חי במדינה שלך. לא, אתה לא תגיד. אתה מראיין, תשאל אותי שאלות, ואל תגיד חוצפה. לא מגיע לך. אני לא רוצה לרדת לרמה שלך, כי אתה מדבר כמו בשוק. אתה מדבר? אתה מדבר כמו בשוק. אתה שאומר ששר הביטחון ברק רוצה לרצוח ילדים? הוא כן שומע מוזיקה קלאסית, והוא כן רצח ילדים. 1,400 ילדים זועקים, דם ילדים זועק מן האדמה. אל תגיד חצוף. אתה חצוף. אתה אל תגיד חצוף. אתה אפס. מה אתה אומר? אתה אפס. עכשיו השתכנעתי. אתה אפס. השתכנעתי. אתה מפיסטו. אתה שרתם של כל ראשי ממשלות. אתה שרתם של כל ראשי ממשלות. אתה עיתונאי חצר. מה אתה... אתה עיתונאי חצר. שכנעת אותי. אתה עיתונאי חצר. זחאלקה, אתה צודק. עכשיו תלך... אדם חסר מצפון. לא אכפת לו שנהרגים ילדים. אתה אדם חסר מצפון. אתה לא אכפת לך שזעיפו את כל הקסאמים על שדרות. עכשיו תלך... אני אכפת לי שאני לא רוצה שהרג עשייה. שלום. אתה צודק. דוקטור זחאלקה. אל תיגע בו. אדון זחאלקה, אתה צודק. אני אקום. אתה צודק. יעקב, תלך אחרון. שיפסיק לדבר. אתה צודק. שלום. אתה צודק, 100%. אנחנו עם איראן. ראית את החצוף הזה, אומר על ברק שהוא רוצח ילדים. אל תגיד חצוף. תלך כבר. אל תגיד חצוף, אל תגיד תלך כבר. אתה יכול לתת לי לעבוד? זה שחמונס פה. מה אתה... פה זה שחמונס. הנה יצאה האמת. זה מה שאתה רוצה. אתה רוצה לכבוש את כאן. אתה רוצה לכבוש כאן. בדמוקרטיה אמיתית, בשוויון... אתה מדבר על דמוקרטיה? דוקטור זחאלקה הסתיים. תודה. שלום. דוקטור... מה אתה אומר? אני מהגר? אתה חצוף.